הייתי רוצה להתמקד אך ורק במערכת החינוך בעיר. ולהלן מספר עובדות. תשלומי ההורים בעיר הכי ענייה בארץ הם הגבוהים ביותר. על פי תוצאות משרד החינוך, בנוגע לאחוזי הזכאות לבגרות, קיימת נסיגה חד משמעית. וזכאים לבגרות בירושלים, אחוז הזכאים לבגרות בירושלים הינו 42%. ירושלים נמצאת במקום 135 מתוך 150. ההשקעה בחינוך פר תלמיד היא מהנמוכות בארץ. בירושלים ההשקעה הינה 5,300 ש"ח, לעומת תל אביב ההשקעה היא 13,500 ש"ח. בהרצליה וברעננה ההשקעה היא פי 3 מירושלים. ילדי ירושלים זקוקים לשינוי. הם זקוקים לראש עיר אחר. משה ליאון, אתה האדם הנכון, במקום הנכון, עבורנו ועבור ילדינו.